מצטרף אלינו. שלום, ערב טוב, פרוספר. שלום, ערב טוב. קודם כל, מה שלומך? מה אתה יכול לספר? הפעם כן, גם כמו בפעמים קודמות, רק הפעם זה גם מעשה הרס רב. אנחנו רואים ממש, תאר לי מה קרה, זה היה בסביבה שלך, והבית שמאחוריך נפגע ישירות. זה הבית שלי, כן. זה הבית שלך, וואו. כן. אז בכל המטחים שהיו, אחד מהם נחת על הבית כפי שאתה רואה ופירק אותו. אני הייתי 12 מטר ממנו, הספקתי עוד להיכנס לחדר ביטחון, וזהו. וזו התוצאה. שמעת את הבום, מיד הבנת שזה קרוב. כן, היו גם היום מטחים שלא יורטו, היום היו מטחים עם הזקה, בלי הזקה, את כל הסוגים כבר אנחנו מכירים. יכול להיות שהם משתוללים כי הם רוצים הפסקת אש וקוראים גם הערב להגיע לשם. אתה היית אומר עכשיו כן בנקודת הזמן הזאת? מעניין. לא, הפסקות אש לא צריכות להיות, צריך לטחון אותם בכל מקום אפשרי על האדמות ולרדוף אותם כל החיים איפה שהם יהיו. לא העניין של מלחמה עם אורך זמן מסוים. זה מלחמת קיום. כל עוד שמדינת ישראל קיימת וטרוריזם קיים, צריך להילחם בו בכל מקום, בלי הפסקה. זה התפקיד של זרועות הביטחון. יום, יום, לא ינום ולא ישן, שומר ישראל. והתוצאה מאוד מעודדת. לא, כמו אתה מרגיש את זה שם? אתם מרגישים בקריית שמונה? תוצאות מצוינות, תוצאות מצוינות. הן כמובן לא מפסיקות את הירי, כי את הירי הזה אפשר לבצע מכל מקום. אבל לפחות אנחנו סוף סוף עדים לזה שהסימון נפל לאנשי הצבא, שאי אפשר לתת לאויבים, לטרוריסטים, לחפור מנהרות עד הבתים שלנו, אי אפשר לתת להם להתעצם בסדר גודל של החיזבאללה, ואי אפשר להכיל שום דבר שקשור ליהיה בסדר. צריך להילחם כל הזמן בלי הפסקה, ושתמיד הצבא יהיה לפני האזרחים. ואני מקווה שהפעם לא יצאו מדרום לבנון בכלל, יגרשו משם את כל האנשים שיש, יהרסו את כל הבתים ויקימו מוצבים צבאיים במרחק שירחיק את היישובים שלנו מטילי נונטט. תגיד, איפה אתה תישן הלילה? בבית. בבית? מה, כן. ככה? לא בבית הזה. אוקיי. אנחנו, אלא כדי שתבין, מר שרון, כן. אני את כל הביצים שמתי בסל אחד. כל הבנים שלי גרים איתי בחצר, שלושה בנים נשואים עם ילדים, עם 10 נכדים. ואימי, זיכרונה לברכה, גרה ביחידה הזו שאתה רואה הרוסה עכשיו. ואנחנו פה, אנחנו האדמה, אנחנו קריית שמונה, אנחנו הגבול, אנחנו המדינה, אנחנו היהודים, אנחנו הכל. והשם ישמור אתכם, שיהיה לילה שקט, ובעזרת השם שיהיו בשורות טובות. תודה. רגע, שנייה, פרוספר, תודה.